ברוכים הבאים להדרכה המקוונת בנושא תשתית במנבסנט, שכוללת בעצם שני חלקים. החלק הראשון, ניהול קבוצות לימוד במנבסנט, והחלק השני, ניהול מערכת שעות במנבסנט. נתחיל עם החלק הראשון, ניהול קבוצות לימוד במנבסנט. למה זה חשוב? ניהול קבוצות לימוד בצורה תקינה מסייע בניהול התהליכים הפדגוגיים הבית ספרי, כגון שיוך של עלוני בגרות לקבוצות לימוד, הפקת תעודות במנבסנט, דיווח רמת לימוד למקצוע המתמטיקה, דיווחים שונים למשרד החינוך ועוד. כמו כן, בנייה ו/או יבוא קבוצות לימוד הינו תנאי הכרחי לבניית מערכת השעות במנבסנט. ההדרכה על ניהול קבוצות לימוד מתחלקת לארבעה נושאים. נתחיל עם הנושא הראשון, העלאת קבוצות לימוד בשנה. העלאת קבוצות לימוד בשנה מאפשר להעלות את קבוצות הלימוד בשנת הלימוד הקודמת לשנה הנוכחית. העלאה בשנה של קבוצות הלימוד אפשרית רק למוסדות אשר טרם הוסיפו ידנית קבוצות לימוד בשנת הלימודים החדשה. עוד תנאי נוסף והכרחי, שיוך מחנכים לכיתות M. ניכנס לניהול, העלאת שנה, קבוצות לימוד. נבחר נתונים להעלאה בשנה, נבחר את השכבות שאנחנו רוצים להעלות בשנה ואת האוכלוסייה. שימו לב להערות באדום. לתשומת לבך, לא יועלו קבוצות לימוד של עובד הוראה אשר לימד שנה קודמת ואינו מלמד בשנה הנוכחית. במידה ולא נפתחו קבוצות לימוד למוסד עבור שנת הלימודים, יועלו רק קבוצות לימוד אשר שייכות לתקופת לימוד שנתי. יעלו רק קבוצות הוראה אשר משובצות במערכת השעות ו/או יש להן אירועי הערכה. נלחץ על ביצוע העלאה. שימו לב שהתאריך מתבצע ברקע. לאחר מספר דקות יש להיכנס למסך סיכום העלאה. ניהול, העלאת שנה, סיכום העלאת שנה לקבוצות. בחלק העליון ניתן לראות את סטטוס תהליך העלאה בשנה. את סטטוס התהליך, במקרה שלנו תקין, תהליך תחילת הרצה, תאריך סטטוס, כלומר לאיזה נקודת זמן הסטטוס למשל תקין מתייחס ועל איזה שנה אנחנו מדברים. מוצג סיכום נתוני העלאה בשנה בשני חתכים, לפי שכבות ולפי עובד הוראה. כעת נעבור למסך ניהול קבוצות על מנת לצפות בפירוט קבוצות הלימוד שהעלינו בשנה. זה מסך של סיכום. אנחנו רוצים לראות את הפירוט, אז ניגש לקבוצות ומערכת שעות, קבוצות וכיתות M, ניהול קבוצות. לצפייה בקבוצות הלימוד הקיימות נלחץ על איתור. בסרטון הזה למדנו כיצד לבצע העלאת קבוצות לימוד בשנה. אז אחרי שלמדנו על העלאת קבוצות לימוד בשנה, נעבור לנושא הבא, הוספת קבוצות לימוד. תהליך הוספת קבוצות לימוד חדשה, תהליך שכפול קבוצות לימוד. נלך לקבוצות ומערכת שעות, קבוצות וכיתות M, ניהול קבוצות. לצפייה בקבוצות הלימוד הקיימות נלחץ על איתור. להוספת קבוצות לימוד נלחץ על הוספה. נבחר את סוג הקבוצה, במקרה שלנו הוראה בכיתה. בשלב הראשון נגדיר את מאפייני קבוצת הלימוד, למשל שעות שבועיות מתוכננות, את המקצוע. האם הקבוצה חד-כיתתית?
סימון קבוצה חד כיתתית מאפשר לשייך לקבוצה תלמידים מכיתת M אחת בלבד. נלחץ על שמירה והמשך כדי לעבור לשלב השני, ובשלב השני נגדיר את עובד ההוראה המלמד את הקבוצה. בצד ימין נאתר את עובד ההוראה בדרך הנוחה לנו. על מנת לשבץ את עובד ההוראה לקבוצת הלימוד, נגרור אותו לחלונית השמאלית במסך. נלחץ על שמירה והמשך. בשלב השלישי נגדיר את תלמידי הקבוצה, נאתר בדרך הנוחה לנו. נסמן את התלמידים שנרצה לשייך לקבוצת הלימוד, או שנסמן הכל. על מנת לשבץ את התלמידים שנבחרו, יש לגרור על החלונית השמאלית במסך. ונלחץ שמירה והמשך. בשלב הרביעי, באשף קבוצות הלימוד, ניתן להגדיר מאפיינים נוספים לקבוצת הלימוד. נושא לימוד למשל, אך הוא אינו שלב חובה. אבל שימו לב שדרך השלב הרביעי ניתן לשכפל את קבוצת הלימוד. יש לנו שלוש אפשרויות לשכפול קבוצת לימוד. יצירת קבוצה חדשה עם התלמידים של הקבוצה הנוכחית, יצירת קבוצה חדשה עם מאפייני הקבוצה של הקבוצה הנוכחית, ושכפול עובד הוראה והתלמידים מקבוצה זו לקבוצה עם מקצועות אחרים. נבחר את הנתונים שנרצה לשכפל, במקרה שלנו נבחר את האפשרות השלישית, שכפול עובד הוראה ותלמידים מקבוצה זו לקבוצות עם מקצועות אחרים. נפתחה לנו חלונית, בחלונית הזאת נבחר את המקצועות שנרצה לשכפל את קבוצות הלימוד, כמובן עם התלמידים ועובד ההוראה, או עובדי ההוראה. נלחץ על שכפול ונלחץ על סגירה. נלחץ על חזרה לאיתור קבוצות על מנת לצפות בכל קבוצות הלימוד. בסרטון הזה למדנו כיצד לבנות ולשכפל קבוצת לימוד. אחרי שראינו את העלאת קבוצות לימוד בשנה, את הוספת קבוצות לימוד ושכפול, נעבור לנושא האחרון, לא אחרון סליחה, הנושא הבא, קבוצות לתלמיד או עובד הוראה. מסך קבוצות לתלמיד או עובד הוראה מאפשר שיוך גורף של תלמיד או עובד הוראה למספר קבוצות לימוד. ניכנס לקבוצות במערכת שעות, קבוצות וכיתות M, קבוצות לתלמיד עובד הוראה. נאתר את התלמיד. שימו לב שפה למעלה אני יכולה לבחור האם אני רוצה לאתר קבוצות לתלמיד או לאתר קבוצות לעובד הוראה. במקרה שלנו אנחנו מאתרים תלמיד. אז נאתר את התלמיד בדרך שנוחה לנו. נלחץ על איתור. בצד שמאל מופיעות כל הקבוצות להן התלמיד משובץ. בצד ימין נאתר את קבוצות הלימוד שנרצה לשייך לתלמיד. על מנת לשייך את קבוצת הלימוד יש לגרור אותה לחלונית השמאלית. לחצנו שמירה. שימו לב שהמסך הזה יכול מאוד לסייע במקרה של תלמיד שעבר מכיתה לכיתה. בסרטון הזה הכרנו את מסך קבוצות לתלמיד או עובד הוראה. נעבור לנושא האחרון בניהול קבוצות לימוד במנבסנט, דוח רשימת קבוצות. דוח רשימת קבוצות הוא דוח המסייע בבקרה על שיבוץ התלמידים בקבוצות הלימוד. נלך לדוחות. רשימת קבוצות.
יש לנו פה מספר אפשרויות לדוח. אנחנו נבחר את תלמידים לקבוצות, סדין. נבחר את האוכלוסייה שאנחנו רוצים בעצם להפיק לה את הדוח. ונלחץ על הפקה. זה דוח רשימת קבוצות, סדין. דוח רשימת קבוצות מסייע בבקרה על שיבוץ התלמידים בקבוצות הלימוד, דרך הצגת קבוצות הלימוד אליהן כל תלמיד בכיתה משובץ. שימו לב למשל, המקצוע תורה, אנחנו יכולים לראות שהתלמיד דניאל דני לא משובץ לקבוצת לימוד, אין לו וי, כלומר הוא לא משובץ לקבוצת לימוד. למשל מוזיקה, בקבוצת הלימוד הזו ישנם רק שני תלמידים מהכיתה. אז זה דוח שמאוד יכול לסייע. אז ראינו כיצד מעלים קבוצות לימוד בשנה, כיצד מוסיפים ומשכפלים קבוצות לימוד, הכרנו את מסך קבוצות לתלמיד או עובד הוראה, והכרנו את דוח רשימת קבוצות, דוח סדין, שמסייע בבקרה על שיבוץ התלמידים בקבוצות הלימוד. כעת נעבור לנושא הבא, מערכת שעות במנבסנט. שימו לב שתנאי הכרחי לבניית מערכת שעות במנבסנט זה קיום של קבוצות לימוד במנבסנט. חשוב מאוד שיהיו קבוצות לימוד במנבסנט על מנת לבנות מערכת שעות במנבסנט. גם הדרכה על מערכת שעות במנבסנט מחולקת למספר נושאים. נתחיל עם הנושא הראשון, הגדרת פרטי מוסד לשנה. זה תהליך שהוא חובה בתחילת השנה. תהליך חד פעמי בתחילת השנה. נלך לניהול. פרטי מוסד לשנה. בשלב הראשון נוודא שהשנה המוגדרת היא השנה החדשה. נלחץ על המשך. בשלב השני ניתן להעתיק נתונים משנים קודמות. נוודא שהשנה המוגדרת היא השנה הקודמת. שלוש ההגדרות הראשונות הן הגדרות הקשורות למערכת השעות הבית ספרית, וניתן לראות שבעצם הן גם שלושת השלבים הבאים באשף. מאפייני שעות פעילות זה השלב השלישי, שעות לימוד ליום זה השלב הרביעי, והגדרות מתקדמות זה השלב החמישי. ניתן להעתיק את השלבים האלה משנה קודמת. השתי אפשרויות האחרונות הן הגדרות הקשורות להפקת התעודות במנבסנט. על מנת להעתיק את הנתונים, אם נרצה, נלחץ על העתקה. מופיעה לנו הודעה למעלה, העתקת נתונים בוצעה להצלחה. ונוכל לעשות המשך. השלב השלישי, מאפייני שעות פעילות. במידה והעתקנו נתונים משנה קודמת, הנתונים יופיעו במסך זה באופן אוטומטי. במידה ולא, יש להזין את זמני הפעילות. בשעות פעילות במוסד, נגדיר את השעות בהן בית הספר פתוח, ומתקיימות בו פעילויות פדגוגיות, שעות לימוד, שעות שהייה וכן הלאה. בשעות לימוד במוסד, נגדיר את השעות בהן בית הספר פתוח ומתקיימות בו פעילויות לימודיות. ונעדכן את השעות. נלחץ על המשך. שעות לימוד ליום, השלב הרביעי, במידה והעתקנו נתונים משנה קודמת, הנתונים יופיעו במסך זה באופן אוטומטי. במידה ולא, יש לסמן את שעות הלימוד. שימו לב ששעות בהם קיים שיבוץ במערכת השעות יופיעו אפורות ולא ניתן לבטל את סימונן.
בשלב החמישי, הגדרות מתקדמות, ניתן לבחור האם יוצג שם התלמיד בשמו הרשמי או בכינויו, כמובן לפי המוזן במנבס. לחץ על סיום. תהליך הגדרת פרטי המוסד הסתיים בהצלחה. בסרטון זה למדנו כיצד להגדיר פרטי מוסד לשנה. אחרי שהגדרנו פרטי מוסד לשנה, נעבור לבניית מערכת השעות. נתחיל עם הגדרת אילוצים לעובד הוראה. כדי להגדיר אילוצים לעובד הוראה, ניכנס לקבוצות במערכת שעות, מערכת קבועה, אילוצי עובד הוראה. נאתר את עובד ההוראה. נשבץ את אילוצי עובד ההוראה במערכת על ידי גרירה ושחרור במשבצת המתאימה. זהו, בסרטון זה למדנו כיצד להגדיר אילוצים לעובד הוראה. לאחר שהגדרנו אילוצים לעובד הוראה, נעבור לבניית מערכת שעות לעובד הוראה. נלך לקבוצות במערכת שעות, מערכת קבועה, שיבוץ לעובד הוראה. נבחר ונאתר את עובד ההוראה. ניתן לראות באפור הכהה את אילוצי עובד ההוראה. ובאפור קצת יותר בהיר ניתן לראות את השעות אותן הגדרנו כשעות פעילות, אך לא כשעות לימוד. בהצבת העכבר על קבוצת הלימוד, ניתן לצפות בנתונים נוספים. מספר קבוצה, מקצוע, כיתות, עובד הוראה, כמה שעות שובצו ותקופת לימוד. בלחיצה על הקבוצה, ניתן לראות את מערכת השעות הקיימת לעובד ההוראה המלמד את קבוצת הלימוד שבחרנו. נשבץ את קבוצות הלימוד במערכת על ידי גרירה ושחרור במשבצת המתאימה. באותה הדרך נשבץ את כל השעות השבועיות לעובד ההוראה. שימו לב שניתן לשבץ שעות שהייה בשעות שמוגדרות כשעות פעילות אך לא כשעות לימוד. נלחץ על שמירה. בסרטון זה למדנו כיצד לבנות מערכת שעות לעובד הוראה. אפשרות נוספת שיש לנו היא בניית מערכת שעות לכיתת M. זה בעצם תהליכים משלימים, בניית מערכת שעות לכיתת M ובניית מערכת שעות לעובד הוראה. על מנת לבנות מערכת שעות לכיתת M, ניכנס לקבוצות במערכת שעות. מערכת קבועה, שיבוץ לכיתת M. נבחר ונאתר את הכיתה הרצויה. ניתן לראות את השעות אותן הגדרנו כשעות פעילות, אך לא כשעות לימוד. גם פה בהצבת העכבר על קבוצת לימוד, ניתן לצפות בנתונים נוספים. וגם בלחיצה על קבוצה, ניתן לראות את מערכת השעות הקיימת לעובד ההוראה המלמד את קבוצת הלימוד שבחרנו. שימו לב שניתן לראות גם בצד ימין בקוביה למטה, וגם ממש על המערכת של הכיתה, מופיעה לנו באפור בהיר, המערכת של עובד ההוראה, שבמשבצות האלה לא ניתן לשבץ אותו.
נשבץ את קבוצות הלימוד במערכת על ידי גרירה ושחרור במשבצת המתאימה. באותה הדרך נשבץ את כל השעות השבועיות לכיתה. ניתן לשבץ יותר מקבוצת לימוד אחת לשעה. מופיע לנו הודעת מערכת, בזמן זה כבר משובץ שיעור אחר בכיתה. האם בכל זאת לבצע את השיבוץ? נבחר בכן או בלא, לפי הצורך. בסיום נלחץ על שמירה. בסרטון זה למדנו כיצד לבנות מערכת שעות לכיתת M. אפשרות נוספת שיש במנבסנט, במידה ובית הספר משתמש במערכת אחרת לבניית מערכת שעות, ניתן לייבא את מערכת השעות מהתוכנה החיצונית למנבסנט. בעצם התהליך של יבוא מערכת שעות הוא הגדרת נתוני מוסד ובניית קבוצות לימוד שלמדנו קודם. יצאו נתוני תשתית לבניית מערכת השעות בתוכנה חיצונית מהמנבסנט. בניית מערכת השעות בתוכנה חיצונית. יצאו קובץ מערכת שעות מתוכנה חיצונית. ולבסוף, קליטת מערכת השעות במנבסנט, שזה בעצם מה שאנחנו נראה עכשיו, רק את החלק של קליטת מערכת השעות במנבסנט. נלך לניהול, קליטת קבצים, נבחר את סוג הקובץ, טעינת מערכת השעות הקבועה למנבסנט. נבחר את הקובץ שיצאנו מהתוכנה החיצונית, נלחץ על המשך. שימו לב שבמקרה של שגיאות בקליטת הקובץ, יופיע פירוט השגיאות. למרות השגיאות, ניתן להמשיך בטעינת מערכת השעות למנבסנט, שבעצם זה אומר שחוץ מהרשומות השגויות שמופיעות לנו למעלה, כל שאר הרשומות, בעצם הרשומות התקינות, ייקלטו במנבסנט. אם אנחנו רוצים, נלחץ על המשך. וקליטת הקובץ בוצעה בהצלחה. בסרטון זה למדנו כיצד לקלוט מערכת שעות מתוכנה חיצונית למנבסנט. הנושא האחרון שיש לנו בהדרכה של מערכת שעות במנבסנט, הוא דוחות מערכת שעות במנבסנט. דוחות שיכולים מאוד לסייע לכם. נלך לדוחות, מערכת שעות קבועה. כמו שניתן לראות, ישנה מספר אפשרויות להפקת דוח מערכת שעות במספר חתכים. לכיתת אם, לעובד הוראה, ליום עבור שכבה, לתלמיד, ולתלמידים בכיתת M. אנחנו נראה כמה דוחות. תחילה נראה את דוח מערכת שעות לכיתת M. נבחר את כיתת ה-M. נבחר את הנתונים שנרצה להציג בדוח. למשל, בחרנו להציג את עובד ההוראה. ונלחץ על הפקה. זה דוח מערכת שעות קבועה לכיתת M. כמו שאתם רואים, יש לנו את המקצוע ואת עובד ההוראה, כי זה מה שבחרנו להציג, ואת השעות. דוח מערכת שעות לכיתת M מציג את את מערכת השעות השבועית לכיתה. האפשרות הבאה שנראה היא מערכת שעות לעובד הוראה. נבחר את עובד ההוראה
נבחר את הנתונים שנרצה להציג בדוח, למשל, הוספנו את האפשרות של הצגת אילוצים, ונלחץ על הפקה. ככה נראה דוח מערכת שעות לעובד הוראה, הוא מציג את מערכת השעות השבועית לעובד הוראה, את המקצוע, את הכיתה, בחרנו גם שיציג לנו אילוצים, וגם את השעות. הדוח הבא שנצפה בו הוא דוח לתלמידים בכיתת M. נבחר את כיתת ה-M, נבחר את הנתונים שנרצה להציג בדוח, ונלחץ על הפקה. דוח מערכת שעות לתלמיד בכיתת M מציג באופן פרטני את מערכת השעות של תלמידי הכיתה. למשל כעת, אנחנו רואים את מערכת השעות של התלמיד דני דניאל, אך אם נעבור דף, נוכל לראות עכשיו את מערכת השעות של יוסף יוסי. כך ניתן לראות את מערכת השעות של כל תלמיד בכיתה בנפרד. שוב אני אראה שבעצם המערכת השעות השתנתה. זה לתלמיד אחד, וזה התלמיד הבא. בסרטון זה למדנו אילו דוחות מערכת שעות ניתן להפיק במנבסנט וכיצד. אז למדנו כיצד מגדירים פרטי מוסד לשנה, והזכרנו שזה תהליך חובה בתחילת השנה. למדנו כיצד מגדירים אילוצים לעובד הוראה, יש לציין שזה לא חובה, זה לנוחיותכם בלבד. למדנו כיצד לבנות מערכת שעות לעובד הוראה וכיצד לבנות מערכת שעות לכיתת M. למדנו כיצד לייבא מערכת שעות מתוכנה חיצונית, והכרנו את הדוחות שהמנבסנט מציע לנו בנושא מערכת שעות. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשלוח דרך שאלונית questions. ואני אענה עליהם. אז תודה רבה על ההשתתפות ונתראה בהדרכות הבאות.